שלום חברי גילדת קיפוזיס. זה מדריך קצרצר שאראה לכם על הפיצ'ר החדש שהכנסנו לפורום, שהוא בעצם אייטם ו-achievement ו-spell tooltips ישירות בתוך פוסטים. אני יודע שזה היה משהו שהתבקש הרבה מאוד זמן, והיום הכנסנו את זה. אני כבר נמצא בפורום, מי שלא נכנס אליו או לא מכיר אז כדאי שיכיר. אני כרגע בפורום הכללי של קיפוזיס, אפרסם נושא חדש, נקרא לו פיצ'ר חדש ומגניב. אני פלאדין ואני מאוד אוהב להשתמש במתקפה קרוסיידר סטרייק. עכשיו את המתקפה הזאת אני רוצה להפוך להיות בעצם טולטיפ, שברגע שאני אזיז את העכבר עליה אני אוכל לראות איזשהו הסבר קצר על המתקפה. אז פשוט לסמן את המשפט קרוסיידר סטרייק ויבחר בקיצור פה שנקרא ספל, הוא בעצם יעטוף לי את הפרייז קרוסיידר סטרייק בתגיות של ספל ותגית סגירה של ספל. אתם גם יכולים לכתוב את זה באופן ידני אם אתם מרגישים מספיק נוח עם זה. נלחץ על תצוגה מקדימה ונראה פה את התצוגה המקדימה, וברגע שנעביר את העכבר על הקרוסיידר סטרייק אנחנו נוכל לראות את הטולטיפ. אני יכול גם להוסיף קבלו אייטם מגניב. פעם נשתמש בכתיבה ידנית, נרשום את המילה אייטם, אסידיק ג'וז, נסגור, נלחץ שוב על תצוגה מקדימה ונראה שגם האייטם מופיע לנו וגם הקרוסיידר סטרייק. אתם יכולים ככה להוסיף achievement'ים, crafting plans, עוד אייטמים, אייטם סט, אייקונים של אייטמים, NPCs, קווסטים. נראה לי שזה יספיק לכם. אם יש עוד בעיות, טענות, שאלות לגבי הפיצ'ר הזה או דרישות לשינויים, אתם יכולים להגיב בפורום. וזהו, מקווה שתהנו ממנו. להתראות.